אני יודע שאתם חושבים שאני כן אצליח, אבל לא בטוח. אז איך באמת הגבת ששמעת שזה הנושא השנה? מטורף, אני חושב שזה קצת מזכיר לי כזה את הפסטיגלים של פעם, שזה כזה אקשן וריגול, ביחד עם המוזיקה, וכזה שילוב של שני הדברים. פתאום שסיפרו את הסיפור וזה, אז כאילו היה לי כזה יואו, והתלהבתי כמו ילד קטן. וואי, אהבתי ממש. גם מה שמדהים בפסטיגל שהם 45 שנה כבר עושים את זה, אבל הם תמיד מצליחים להתעלות ולחדש לפי מה שקורה. אם זה AI שקורה, משתלט לנו עכשיו על העולם, אז מכניסים את זה לתוך הסיפור. טופ סיקרט פסטיגל זה מסתורי. אפילו לנו בהתחלה לא גילו על מה הפסטיגל. זה היה כיף מאוד, כמו בכל שנה לבוא לפגישה הראשונה שבה חושפים את הסיפור ואת כל הקאסט. האמת שמשכו אותנו מאוד מאוד, ואגב עד היום אין לי תסריט, אני לא יודע עדיין עד הסוף מה הולך לקרות. אני כן יודע שאני צריך להציל את העולם, כי רן הולך להשמיד את העולם ולהשתלט על כולם. ואני בתור המפקד אמור לעשות משהו כדי שרן לא ישתלט על העולם, ובוא נראה אם אני אצליח. כיף גדול לשחק את הרשע, נבל, המאסטר, גורם לכולם ללכת אחריו ומאפנט אותם. מה? בואי, לשלב בין עולם מרגלים למוזיקת פופ זה דבר אהוב עליי בעולם. זה כל מה שרציתי וחלמתי בפסטיגל אחד.